כן, אז קודם כל, אברהם פרץ שקד, זה עוזר למאות אנשים, ואולי אפילו יותר, אולי אלפי אנשים, בעניין הקורונה. ולמעשה, עם מי כסף, עם דמסו, עם עוד כמה חומרים אחרים, שבעצם ראינו שהתרופות הללו הן, לא בדיוק תרופות, אבל הן, הן די, די מועילות והועילו לי באופן אישי, לי ולאשתי, ואני יכול להתחיל אולי מהנקודה האישית. אני חליתי במשך 3 שבועות, גם אני וגם אשתי. ובאמת, כמעט הושבטנו, אנחנו שכבנו במיטה במשך 3 שבועות, ואני חושב שהדבר המרכזי שהחלים אותנו זה, לנו לא היה הידרוקסיכלורוכבין, לא היה לנו דברים אחרים, עוד לא איברמקטין, ובעצם השתמשנו רק בדברים היותר פשוטים, שזה ויטמין D, ויטמין C, ליפוזומלי ואבץ, אבל בעיקר מי כסף, אינלציה של מי כסף. ומתברר שהאינלציה של מי כסף נוקלואידים, כן? נוקלואידים עזר לנו מאוד מאוד. ננוקלואידים אמיתיים, נכון? לא, ננוקלואידים אמיתיים, זו ההגדרה המדויקת. ננוקלואידים אמיתיים. כן, עוד נבר מה זה בדיוק הדבר הזה, כן? אבל זה בעצם מה שעזר לנו ולעוד הרבה אנשים להחלים מקורונה. אז אני רוצה לשאול אותך שאלה, מה הסוד העניין? אולי תספר לנו טיפה על המי כסף הננוקלואידים שנדבר עליהם. ואולי גם כן נשאל אותך בהמשך עוד כמה שאלות שאנחנו באמת היינו רוצים לדעת איך עונים לאנשים, כי אנחנו מוצפים בשאלות, ומן הסתם גם אתה מוצף בשאלות, אנשים חסרי עונים בתקופה שלנו בעיקר, ובאמת תקופה שהיא תקופה קשה לכולם, אנחנו כולנו מבינים שהאזרח קטן מותקף, ובעצם גם החיסונים כשלעצמם, זה לא בדיוק חיסונים, זה זריקות שאנחנו מתייחסים אליהם כבעתיות, ואנחנו רואים את ה-side effect, את הסימפטומים, שהם פשוט סימפטומים נוראים, אז בואו נתחיל לדבר קודם כל על איך זה מסייע לקורונה, ואחר כך נדבר גם כן על הנושא של החיסונים, איך מתמודדים עם זה, ואיך מי כסף עוזר לזה. אז אולי תספר לנו. בשמחה, אני פשוט מנסה לחשוב איך אני תוקף את העניין הזה, זאת אומרת, מאיפה אני מנגיש אותו לציבור. אני מניח שקודם כל אותך לא צריך ליחצן ולייצג את הדי מפורסם והאהוד והאהוב עליי ועל רבים. הרב דניאל אסור, יש לך את הזכויות שלך, ואני מקנה בך. כמו שאני אומר לרב שלי בחב"ד, שאני יושב לידו שליח הרבי, אני אומר, רק כשאתה מגיע למעלה, אחרי 120, תזכור שהייתי לידך, תצמיד אותי אליך, שם למעלה. אז כן, כן. צריך להגזים. אנשים בעלי זכויות. אנשים פשוטים רוצים. אנשים בעלי זכויות, ואתה עושה עבודת קודש. לשאלתך, אולי כדאי שנתחיל קודם כל עם להבין ממש על רגל אחת את מה זה מי כסף. מה זה מי כסף, אחרי זה נרד לפרטים ולהבדלים ולשונות. מי כסף, מה זה מי כסף. הציניקנים אומרים, זה מים שעושים לאנשים כסף. זה ציניקנים. כן, מי שמבין את התועלות, מפסיק לספר את הבדיחה הזו. המי כסף הם בעצם נוזלים שמושרים בהם יונים. זה תהליך של יוניזציה שקורה באופן טבעי בהשראיה של מתכת טהורה, כסף טהור, כסף, מתכת הכסף. כשהיא תאורה בתוך מים, והיום יש תהליכים מתקדמים יותר, טכנולוגיים יותר, שמאפשרים זירוז של התהליך, הרוויית המים באופנים מסוימים, שהמים האלו יהפכו להיות יותר פעילים במה שהם יודעים לעשות. ומה הם יודעים לעשות? הם יודעים, נמצא מחקרית מעל לכל ספק, בעבר זה היה ידוע, לנשים עקרות בית, בכל בית במשך מאות ואולי אלפי שנים, בלי מחקרים, והיום יודעים את זה מחקרית, שמה? שהמתכות האצילות, שהן זהב, כסף ונחושת, שמהם אגב
בנו את המשכן ואת בית המקדש, יש להם יתרונות, הם לא סתם נחשבים ליוקרתיים ושווים, על פי המדרגה אגב, זהב, כסף ונחושת, הם לא סתם נחשבים לשווים, אלא שמסתבר יש להם תועלות מובחרות, הם אצילות, מתכות אצילות בטבלה המחזורית. והיתרון של המתכות האצילות זה שהן לא מתקשרות עם שום מתכת אחרת. מעניין הוא שהעופרת היא חצי אצילה ולכן היא חצי מתקשרת. היא חצי מתקשרת ולכן היא יכולה לשקוע ברקמות הגוף, ולכן צריך, הגוף צריך ממנה אבל מעט מעט. בעוד שאת הכסף ואת הזהב הוא לא צריך, אבל יכול להיעזר מהם מאוד, מכיוון שאין רעילות משני החומרים האלו בגוף. הזהב והכסף. מעניין. מאוד מעניין. מאוד, מאוד. שמו אותם באדני המשכן, שמו אותם בכל השולחן לחם הפנים, היה עשוי גם מאותם רכיבים של זהב וכסף. ואנחנו יודעים שהרכיבים, הלחם לא התקלקל, למה שהוא התקלקל? אם יש חומרים שמבחינת חוקי הטבע לא מאפשרים את הקלקול. בעצם מה הכסף יודע באופן כללי לעשות? הוא יודע להפסיק את כל תהליך המיקרואורגניזמים השלילי שמפרק רקמות, מפרק חומרים. אז ממילא הוא שומר על טריותו. יש את הסיפורים על אותם נשים אמריקאיות מלפני 100 שנה ויותר. 100 שנה זה כבר דורות אחורה, זאת אומרת, היא לפת מת. ברגע שהשכיחו מאיתנו מי שרצה לשכוח, מאיפה אני ואתה והילדים שלנו והנכדים שלנו כל שכן, מאיפה הם ידעו מה זה כסף ומה זה מי כסף ומה הסבתא ההיא ידע לעשות. אבל מה שפעם היו עושים, היו לוקחים מטבע כסף, למה קוראים לכסף כסף? כי הוא קודם כל היה כסף. מטבע כסף, וזורקים אותו לחלב, לא היה מקרר, והחלב לא היה מתקלקל, לא היה מחמיץ. אז מה, אז אולי מטבע זהב זה עוד יותר, שזה אפקט עוד יותר גדול או יותר רציני? או, או, או. אז את השאלה הזאת אני שאלתי את עצמי, האם אני מתעסק עם חומר שהוא טוב מאוד, אבל הוא לא מצוין, ואם כן, אז אני רוצה, אני באישיות שלי אוהב ללכת למצוינות, אז אני אלך כבר לזהב, אז יהיה קשה לי להשיג יותר יקר לצדר, נשיג. יש דבר כזה, מי זהב, יש דבר כזה. נכון. לא רק בפרשת שבוע האחרונה, גם שם הופיע בפרשה על מי זהב, כן? כן המלך, נכון. המלך מי זהב, כן. אבל דווקא לא מהכיוון הזה. אבל ביררתי ודווקא מצאתי שלכסף יש יתרון מאזן. הכסף הוא כולו חסד, במושגים קבליים, כן. הוא חסד. נכון. והזהב הוא דין. אנחנו רוצים נכון. במצבי חולי להתעסק עם חסדים. וזה עובד, זה עובד ככה, זה עובד ככה. אבל אני אקשר לך קושייה מאוד חזקה, לפי מה שאתה אומר. כן. יש מה שנקרא זהב לבן. השאלה היא איך הוא לא, נכון, נכון, נכון. אני לא יודע. זהב לבן זה, אתה יודע, כתוב, לי הכסף, לי הזהב. אז אתה יודע, אנחנו כל הזמן השבנו את ישמעאל, לחסד, הוא קליפת החסד, ודום הוא קליפת הזהב, כן. אז בא הקדוש ברוך הוא ואומר, לא, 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 אל תחשבו שדום זה הזהב וישמעאל זה הכסף. לא, לא. הם קליפת הכסף וקליפת הזהב, כי לי הכסף, לי הזהב. לי הכסף. זה אומר הרמח"ל, הרמח"ל אומר את זה. זה מעניין. אבל כן, מה שאתה אומר... אבל איפה מוזכר במקורותינו, אני מתקיל בחזרה, אני רוצה באמת להבין איך לענות על השקי, זה יפה מה שאתה אומר, אתה מביא פה רעיון שהוא יכול להיות אגב דה פקטו מיושם בשטח, אני יכול לבדוק את זה, ולהפיק לי זה ולעשות דברים, אבל השאלה היא קודם כל, האם הזהב הלבן הוא הזהב הטבעי, או שהוא איזשהו זהב שעובר איזה שהם תהליכים, האם הזהב הלבן הוא מוזכר במקורותינו? כי הזהב הרגיל, האדום מוזכר. כן, שזהב לבן הוא גם כן זהב טבעי. ויש כזה דבר, יש כזה דבר גם מבחינה תיאולוגית יש כזה דבר. מכיוון שאנחנו רואים שהגבורות, יש ה' גבורות ו' חסדים. אז הכסף הוא ה' חסדים והזהב הוא ה' גבורות. אבל, ויש אחיזה של הקליפות בגבורות. אבל יש מה שנקרא גבורות ממותקות. גבורות ממותקות... זה הדיאדר סייד של הזהב הצהוב. בדיוק, ואז מה שקורה זה, אז הגבורות הממותקות, זה בעצם מבחינה של הזהב הלבן, ולעתיד לבוא, כן, אז דווקא הגבורה תהיה מעל הכסף. אנחנו רואים כל הזמן שבעצם החסד הוא חשוב יותר מהגבורה, כן, אבל זה עכשיו, בזמן הגלות, בזמן הגאולה,
אז הגבורות הממותקות הם יותר... הבית שמאי, והבית שמאי שישפוט. שימו לב שזהב שווה יותר מכסף. נכון, נכון, נכון. אז ברגע שהוא ממותק ואין בו אחיזה, אז הוא הרבה מעבר. אז אולי תיישם את זה, אולי תבדוק את זה. אבל זה כנראה יצטרך להיות שיחה שאנחנו, אחרי שבדקנו, כרגע אנחנו נעבוד עם האקזיסטנס, עם מה שאנחנו מכירים. יפה, יפה. טוב, אז נמשיך עם הסיפור של עמי כסף. אורי, זה נראה לי כבר מהשיח בינינו עכשיו והקושיות על ההתחלה, נראה לי שאנחנו יכולים להיות פה איזה 5 שעות, רק שאני צריך לאסוף את הבת שלי מתישהו. לא, יש לי עוד 2 הרצאות הערב. עוד 2 הרצאות הערב. באנגלית, בעברית. וואו. טוב, בסדר. אז ננסה ככה להתכוונן על השאלה. אוקיי, אז הרעיון הוא עמי כסף. עמי כסף אמרנו מתכת הצילה, בא ממקום החסדים, משפיעה, היא מאוד מעודנת, היא מאוד עדינה על הגוף. התגובה שלה היא לא אלימה, היא תגובה של חיבוקי, כזה. כן. היא ממש מגיבה. אגב, להבדיל מהדמסר שנדבר עליו, שהוא יותר תקיף, הוא עושה עבודה נהדר, תקיף. הוא עוצמתי, מרגישים אותו כעוצמתי. המתכת הזו, בגלל שהיא הצילה, אני אוהב לתת את הדימוי, כמו איזה נסיך, כמו שפעם היו ככה באירופה דאז, אותו נסיך שבא על סוס לבן פעם בשנה, לא מכיר את בני עמו, שהתפלשו במית זבלם, בצועתם, בכפר, הוא לא מכיר אותם, אבל פעם בשנה, אותו נסיך, אותו זה, יורש עצר, עושה סיבוב עם הסוס הלבן, ובכל כפר שהוא נכנס, הוא אומר לחבר שלו פה, תורידו את המיסים, תשחררו אותם, תיתנו להם, תפנקו אותם, כל בקשה שיש לכפר נמלא. זה בעצם מה שהכסף יודע לעשות. הוא נכנס לגוף, הוא משפיע על כל הגוף בלי לגעת בו, כי הוא אציל. אציל לא מתערבב עם העמך, כן? עם הפועלים, המערכות הפועלות, הוא לא מתערבב. אבל הוא נכנס בזרם הדם, הוא לא משפיע על הדם מבפי, הוא ביצור תגובה חיובית, אבל הוא לא נדבק לשום דבר. זה ידוע. אם אתה רוצה להלחים זהב, אוקיי, צריך להלחים את זה עם מתכות אצילות. לא יכול להלחים את זה עם מתכת חיצונית. טוב. ואז ככה הוא נכנס, הוא קטליזטור. קטליזטור הוא מייצר תגובה והשפעה. הוא אומר בעצם, אני מדבר ברמה ציורית, הוא אומר לכליות, הלו, מה קורה לכם, חבר'ה? תתגבשו על עצמכם מחדש, זה לא התפקיד שלכם. מה קורה לך, הכבד? קדימה, תתעורר, תחזור, מה קורה ללב? מה קורה לדם? לכל הרקמות. ומכאן זה כל המשוב של האין ספור בעיות בריאותיות שמסתדרות, שאני מקבל אגב על בסיס יומי, אפשר לומר. וואו, וואו. יואו, ארז, כאילו, וואו, איזה מטע ישכם כותבים, איזה מטפל אתה? לא, מה פתאום אני מטפל? אני מאפן, זה לא אני בכלל. יש פה דבר שצריכים להכיר, עושה עבודה. אני השליח, עושה דיוקים. תקחו פה, קחו מזה קצת פחות, מזה קצת יותר. זהו, מהניסיון. טוב. זה על רגל אחת עמי כסף. נפתחתי לך שאנחנו נשתף את החברים ברשימת התועלות שזה יודע לעשות. אתה רוצה שנשתף? השאלה אחת נוספת. אני ראיתי אנשים שמכניסים כסף טהור לפה, וסתם ככה שמים אותו בפה. מניחים אותו בפה כי הם חושבים בגלל הסגולות שלו, שמודעים לזה. כן. האם זה, יש לזה איזושהי השפעה, או שזה צריך לעבוד על פתאום? אני אתן לעצמי שכן מאוד. זאת אומרת, כן מאוד זה לאו דווקא מבחינת העוצמה, אלא כן מאוד זה כן ודאי. כן ודאי. שמים את זה בפה. כי זה סבתות היו עושות את זה. אם יש חיידקים בחלל הפה, חיידקים אנאירובי, מה שנקרא, או חיידקים שהם מפרקי רקמות, כמו נקרא להם החיידקים השליליים, למרות שאין שלילי בטבע. גם הסיטרא אחרא הוא חלק מה... הוא צד אחר של אותו עניין, בסדר? אז... גם הפירוק הנחוץ. אז ברגע ששמים למשל כפית כסף, כן, למי שהיה עשיר, יש לו את היכולת, לסבתות, לסבתות רבות, היה להם כלי כסף, נכון? יכולים לשים את זה בפה, אין שום בעיה, והיו שותים מכלי כסף. הסיבה שמעבירים את הכוס של הקידוש, לדוגמה שהיא צריכה להיות, היום זה הכל עושים דמוי כסף, זה לא עובד, אבל כסף אמיתי, יכולים להעביר את זה מבלי לחשוש לדברי חכמים, שיכול לעבור חולי בין אנשים. למה? כי הכסף קוטל את החיידקים הפוטנציאליים שמאפשרים את הנפלא. מעניין. גם בברית מילה, על אותו משקל ברית מילה. כלי כסף פעם היו עושים סטים של כלי כסף, הסכין, המספריים, המשטח, כל הערכה. אז אני הקפדתי על קליק, על גבי לקידוש מכסף, ולא הבנתי אפילו את החשיבות של זה עד עכשיו. זה משהו שאני התבוננתי בו, אני לא קראתי את זה בשום מקום, התבוננתי בזה, ואם תשים לב, יש את הגביעים ובפנים
זה מדהים, יש את הגביעים, בפנים יש את הזהב. אז כמובן שיש איזה גם צדדים של, של דין ורחמים, והיד והספירות. עוד עניינים אחרים, כן. עוד עניינים, אבל הכל לי... בסופו של דבר מצטמצם לזהב, זה גם יפה, זה גם יוקרתי, וזה גם אנטי-מיקרוביאלי. בעצם אם אפשר להגדיר ולומר, איך הנוזל הזה של מי הכסף, איך הם משפיעים על הבריאות כל כך לטובה, זה על ידי הפסקת ההפרעה שנוצרת מאורך החיים הלא נכון שלנו. אכילה לא נכונה, בזמן לא נכון, איפוש של המזון בקיבה, תנועה לא נכונה, ספורט בעוצמה מוגברת או מופחתת, שמביאה להתפרקות של רקמות, לבלי שלהם, להתחדשות, וממילה שם צריך את המיקרובים למיניהם, את המיקרובים. אז המי כסף בעצם פותר את העניין הזה, וממילה בכל איבר או בכל רקמה, שזה נמצא, גיד, שריר, you name it, במוח, אז זה מתקן אותו. אז מה ההשפעה, איזה השפעה בריאותית תהיה לאדם שהמוח שלו ומערכת העצבים שלו, מערכת העצבים המרכזית והפריפריאלית, הסתדרה. מה ההשפעה? זיכרון יותר טוב, פחות פרקינסון, דמנציה, כל, השפעה רחבה מאוד על כל איבר. מעניין. אני רוצה לעבור על רשימה שהיא באמת חלקית, כי כל אחד יכול למצוא את התועלות הרבות, אז ברשותך בוא ניכנס לשיתוף מסך. בבקשה. אוקיי. אתה רואה את המסך? אתה רואה בסור היקר. כן, אני רואה. טוב. נקרא זריז, ובאמת אני רוצה שהצופים ידעו התועלות. התועלות הבריאותיות שנצפו, בשימוש מי הכסף. תועלות חולשות על מאות מחלות, ספרו עד היום כ-700 מחלות, וסימפטומים רבים, ככל שיש קשר נסיבתי ישיר או עקיף, בין חולי מסוים לבקטריות, וירוסים, בהנחה שהם קיימים, הרי לא מצליחים ממש לבודד וירוסים, אבל בוא נניח שהם קיימים, כי קיים שם משהו שמשפיע, לא יודע מה הוא, לא רוצה לכנות אותו בשמות, אבל קיים משהו שגרם לך להרגיש לא טוב מספר שבועות עד כדי סכנה. בסדר? היה משהו, לא יודע מה, אני לא יודע מה זה. וירוסים ופטריות וכיוצא באלו, בהתאמה נמצא, בהתאמה לצריכת המי כסף, נמצא שיפור מופלא עד כדי העלמות סימפטומי החולי כולם ודי במהירות. כמובן שהכל בזכות יוצר כל אלה לטובתנו. אז זו רשימה חלקית, אקנה, פיצי בגרות, אנטרקס, אלרגיות, לפי אלפא בטא, דלקות, וזה כל הדלקות, אני נוגע בחלקם, התוספתן, דלקות מפרקים, שלפוחית השתן, דלקת הלחמית בעין, דלקת המוח, דלקת קרום המוח, דלקת ריאות, דלקת הרמונית, שיגרון, דלקת בעורקים, דלקת בלוטת התריס, דלקת שקדים, דלקת עיניים, אוזניים, פה גרון, עכשיו אפשר להוסיף גם את דלקת שריר הלב, נכון, עם המצב, כל סוג של דלקה שיש, inflammation, מחלות אור, שזה גם ביטוי של דלקת, דרמטיטיס, קסקסים, סבוריה, סרטן האור, טפילים בדם, טפילים בפלזמה, בכל מקום בעצם, הרעלת דם, כוויות, וואי, אתה יודע, על כל אחד מהדברים האלה אפשר רב עשור להתעכב ים זמן, למשל כוויות, אחד מהאתגרים הכי גדולים של הרפואה הקונבנציונלית, זה כוויות, מה עושים? נכון. אגב, אחד מהפתרונות שלהם זה מאוד מעניין, אבל הם לא מביאים את זה, הם לא מנגישים את זה לכל העולם, לכל העם. יש סמיכות שהן עשויות מכסף, שכבה של כסף, והם פשוט עוטפים את הבן אדם, וזה מקל עליו, מאוד. למה לא לומר את זה? למה אני צריך סמיכה בבית חולים, במחלקה לשיקום כוויות? למה אני צריך את זה? מרססים מי כסף, ואין קביעה. אני אישית, עבדך, הייתי בים, אמרתי עם חבר שלי, בוא נעשה ניסוי, 3 שעות, 40 מעלות, לא השתזפתי לו כלום, רק ריססתי את עצמי, וחשוף לשמש לגמרי, ובתוך המים, שזה קולט יותר, כאילו גם במים, גם בחוץ, 3-4 שעות, אני אומר, בוא נראה מה קורה, יצאנו ללא שום פגע, קצת הדמומיות, אתה נוגע באור, אין קביעה, אין כלום. דבר מופלא, זה יכול להציל חיים. בוודאי, אם זה, אם כך זה, אם כך זה עושה, אם אלו התכונות של מי כסף, אז באמת אנחנו פספסים פה משהו. איפשהו זה לא מוצא בשום מקום. כן, כן, וגם במקומות שבהם זה מוצא,
זה די נסתר, זה די מינורי, זה די זניח. זו הסיבה שאנחנו מקיימים את השיחה, כדי לעורר את, את, דעת, את ידיעת הציבור. לפני מה ששנינו לפחות יודעים, שמתעתד לקרוא בדרכי טבע. אז אני מבין שאני שואל אותך, מי שקיבל, מי שקיבלה או קיבל את הזריקות הללו, המכונות חיסונים, ופתאום יש הומיוקרדיטיס, דלקת שריר הלב, דלקת קרום הלב, מי כסף יכולים לעזור, להועיל? אני אסייג את דבריי ואת דבריך ברשותך, מראש, למען הסר ספק שלא יבוא איזה אדם, מן דהו או מן דהי, שיחשבו שאנחנו מציעים פה פתרונות רפואיים, קוראים למוצר שלא הוגדר על פי הממסד כתרופה. אני שואל האם זה יכול לשפר או לעזור. כן, לא, ברור, לא, אני רק רוצה לסייג, ואז אני אגיד את מה שאני רוצה להגיד, כי אני רוצה להגיד את הדברים בתוקף רב. אבל רק לומר שאין פה התחייבות לשום דבר, אתם תעשו את הבדיקות שלכם, אני תמיד אוהב לומר את זה, במיוחד בהקלטות מסוג זה. ועכשיו אני אומר את מה שאני רוצה לומר. פונים אליי, בשנתיים האחרונות פנו הרבה מעל אלף איש. סליחה, הרבה מעל אלף איש חוו חוויות טובות. הרבה מעבר לזה פנו אליי, וההמלצה הראשונה מבין סדרת הרשימת המלצות, מבין אותו סל תנה של כל הדברים הטובים והחיוניים להשיג עבור פתרון, הדבר הראשון שבהם זה מי כסף ננו-קולואידיים אמיתיים. עוד מעט אני אעמוד על הדקויות, למה דווקא אני חוזר על ננו-קולואיד אמיתי, זה ארוך, זה ארוך כמו השם שלי, ארז, אברהם, פרץ, שקד, למה כזה ארוך? לא מספיק מי כסף? לא, לא מספיק, יש הבדל. אבל שנדע שהמי כסף הם בראש הרשימה לאדם שלא קיבל זריקה, עבור שלל ההיחשפויות שלו, או של משפחתו וילדיו, לכל מיני מצבים מאתגרים, anyways בחיים, בלי שום קשר לקורונה, בלי שום קשר למצב, בלי שום קשר לקרינה, בלי שום קשר לכלום. וכל שכם, לחשיפה הזו של כולנו, ובין בנו של כל שכם, למי שקיבל זריקה אחת, וכל שכן שתיים, וכל שכן שלוש, וכו'. הדבר הראשון, אני לא מבטר, בן אדם אומר לי, יש לי ויטמין D, 10,000 יחידות ביום, 40,000 יחידות ביום, כל אחד עם המספרים, בסדר. יש לי אבץ, 50 מיליגרם ביום, מצומד, לחלבון, נקלט יותר טוב, יש לי גם את ה-HCG, יש לי גם את הקוורצטין, יש לי גם את ה-N-אצטילציסטאין, יש לי גם את הלבונה, יש לי גם את הקולוסטרום, את כל הדברים שאמורים להרים, אני אומר מצוין, אני ממליץ עליהם, זה חובה בכל בית. תמכרו את הכליה שלכם ותקנו את זה לשמר את המשפחה, מצוין, יש דברים לא חוסכים בהם, טלוויזיה, LCD, אפשר להתלבט, איזה מותג הבלנדר שלך, אפשר להתלבט, אפשר גם לוותר, יש דברים שלא מוותרים, אבל בראש הרשימה הם אומרים לי, אבל אין לי מי כסף, קודם כל מי כסף, למה? יגיד כבודו, אמנם התהליך השיקום שלך מהחולי, אני זוכר, הייתי שותף איכשהו בתהליך, איכשהו, הוא תהליך שהוא לא היה פשוט, היית במצב לא פשוט, ואתה ולא ישתה. ממש לא. ממש לא. ממש לא. אפשר לומר סכנת חיים? הרגשת ככה? כן, בהחלט. אוקיי. אז ממצב כזה, אחרי מספר שבועות, שאיכשהו הגעתם אליי והתחלנו לעשות את דברים, יש כבר ירידה, בירה עמיקת, עכשיו צריך לעלות, אז גם לוקח שלבים וזמן, והגוף צריך להתאושש מעצמו. לא פשוט. גם אחרי שהצאת מהסכנה, אתה זוכר שעדיין היה, זה כאילו חושה כזאת, ושנייה, וקשה לנשום, כאילו אני לא במיטבי והשרירי, וכל המערכת, לא במקומה. בסדר, אז לוקח זמן. אגב, זה הכלל בכלל ברפואה טבעית, וכל שכן בדברים כאלו, ברגע שיש בעיה, מתחילים להיות ניצני הבעיה, זה לא כמו תאונת דרכים, זה בא במפתיע. אלא זה, יש תחושה, כן, אבל אני אומר, בסדר, אוקיי, אני אחזור הביתה, אני אנוח, נראה. אני אוכל משהו, אני אשתה משהו, וזה מתגבר למחורה בבוקר, זה נהיה יותר קשה. ככה זה מתפתח. אם אנחנו תופסים, ככל שתופסים את זה יותר בהתחלה, יותר קל. מה זה יותר קל? עושים אינלציה ושתייה של המי כסף, אינלציה ושתייה, כפי העצות שכבר כתובות אצלי, ואני משתף, בן אדם יכול, במקום, זה עניין של תוך 6 דקות, להגיד, וואו, אני מרגיש
יו, לאיפה זה נעלם? אני הרגע לא הרגשתי טוב, היה לי בלבול, הרגשתי שאני הולך להתעלף. לאיפה זה נעלם? עשיתי רק את זה. עוד לא נגעתי בוויטמין D, לא עשיתי שום פעולה אחרת. עכשיו, ככל שזה מעמיק יותר, צריך יותר סשנים של החומר למשך יותר זמן, צריך להפעיל עוד ויטמינים, עוד דברים, כדי לעזור בשיקום. בסדר? אז לשאלתך, כל אדם שמגיע עם צרה, וחלילה, גם אלו שיגיעו, ואנחנו יודעים שיגיעו, ואפילו זה יתגבר, חלילה, שקודם כל יהיה להם את המי כסף הננוקולואידים האמיתיים בבית, בזמינות, לשתייה ולאינלציה, ולתרסיס, אם חלילה יש פגיעה גם של קרינה, הפגיעה של הקרינה שתשפיע על האור, בריסוס זה מבטל את זה תוך כמה שניות. את הצריבה זה מבטל תוך כמה שניות, לא יאומן. גם הקיצות יתושים, מדוזות, על אותו רעיון, זה מבטל. לא יאומן, לא יאומן. אז נמשיך, מכות וחתכים, ממאירות, קרין סרטן, קנדידה, אקזמה, זיהומי שמרים, חולרה, עייפות, כרונית, קרון, קוליטיס, דלקות בקיבה, דיוורטיקולוזיס, מה שנקרא סעיפים, סעפים סנטי בתורתך אהבתי, קיבים בבטן, סוכרת, דיזינטריה, דיפטריה, כל הזיהומים למיניהם, גזזת, שלבקת חוגרת, כמה נתקלת בכאלו שאחרי הזריקה קיבלו שלבקת חוגרת, שזה בעצם התבטאות מאוד מאוד כואבת, סביב חגורת הבטן בעצם, זה רצועה, לכן קוראים לה חוגרת, היא חוגרת את מצד לצד, הדבר הזה משפיע מאוד מאוד לטובה, מאוד לטובה. כל המחלות שיניים, תיכנס לקבוצה שלנו, אנטיווירוס בפייסבוק, אתה מוצא שם רשימה, דלקות שיניים, חניכיים שחוזרות להיבנות מחדש, אנשים אחרי טיפולי שיניים, לא אנטיביוטיקה, אומר לי ארז, מה, אני אומר, אני לא רופא, אסור לי לומר, אבל עצה, תעשו איתה מה שאתם רוצים. לפני אנטיביוטיקה, תשימו זה, לא צריכים יותר אנטיביוטיקה, לא צריכים, הכאבים נעלמים. לא יאומן. אגבת, שחפת, יבלות, שיעול כמובן, הרפס לסוגיו, COPD, יש דברים שלא רשומים, רשימה ארוכה מאוד. טוב, אני מנתק את השיתוף. אם יש עוד דברים ככה, קודם כל צריך להגיד, ידעו לשם כי טוב שהשידור שלנו לא נקטע. זה גם גם נס בפני עצמו. אז רגע, אתה ניתקת את השידור? לא, לא. עדיין בשידור? עדיין בשידור. עדיין בשידור. אז כן, אני רוצה להגיד לך דבר אחד, תשמע. אני במהלך החולי, היו לי כאבי שרירים איומים, גם בגב וגם בכל הגוף. וחששתי מדבר אחד, שחס וחלילה כאב כזה עוצמתי יפגע לי בריאות. הבנתי שברגע שיפגע, כאב כזה עוצמתי יפגע, יטפס לריאות, אני גמור. וכל ההשתמשות שלי במי כסף בדרך של אינלציה הייתה כדי לשמור על הריאות, כדי שלא חלילה הכאב העוצמתי הזה יטפס לריאות, ואז באמת, באמת, אני צריך, חליל, אני יודע מה, הנשימה העצמונית שלי תיפגע. ולכן התמדתי כל הזמן, לפחות 4 פעמים ביום ככה, עם המי כסף. ואם אתה זוכר, גם נתתי עצה לאשתך היקרה. אני ממש פימפמתי לה, אמרתי לה, תגידי לרב, וכל הזמן היא שואל אותה. היא אמרה שאתה גם לא יכול לדבר, היו זמנים שאתם לא יכולת להגיב. נכון. אז אמרתי לה, תגידי, הוא לוקח נשימות עמוקות עם האינלציה? למה? למה? כי הריאות שלנו הם חתיכה, אנחנו אומרים, וואחד ריאות. עכשיו, בתוך הריאות יש אגפים, זה כמו תיבת נוח, יש כמה קומות. אז לקומות התחתונות יכולים להגיע לשם מיקרובים, let's call them אקסוזומים או וירוסים או לא משנה, אבל הם שוכני אפר, נמצאים עמוק. והנשימה הרדודה שלנו תופסת, ככה אומרים החוקרים, 20% עליונים, לא צריך יותר. אבל בגלל שאלו משתכנים, אז לא מבינים, למה תמיד יש עוד שיעול ועוד קושי? שלוקחים נשימות עמוקות, מחדירים את אותם מולקולות של המי כסף יותר עמוק. אז בהתחלה משתעלים ומקייחים, ובאיזשהו שלב, השתבח שמו. כן. אז אגב, שמעתי גם הרבה אנשים שאומרים, תשמע, הריאות מוצפות, יש בהם, הצטברו שם נוזלים,
לתחושה של הצטברות של נוזלים בריאות שקשה לנשום, בגלל אחד מהסימפטומים שאנשים טוענים של המוזרקים, אגב, של המוזרקים. של המוזרקים. למה של המוזרקים? מכיוון שיש פגיעה בכליה, בדרך כלל. כשיש פגיעה בכליה, הכליה פחות משתנת, פחות מסננת את המים, אז ממילא מתחילים להיות הצטברות של נוזלים ברקמות, ואחד מהרקמות שצוברת נוזלים זה הריאות. הריאות, הלב. בסדר? ואז בעצם יש תביעה פנימית, זה קריסה, חלילה. חלילה, קריסה פנימית, לא צריך יותר מזה. חלילה. כן. אז הדבר הזה הוא נפלא. אגב, זה מאוד מעניין, כי ימי כסף הם פלואידים, הם כאילו זורמים בגוף, כמו שאמרנו, הם מאוד נחמדים, מאוד בחסדים. הרקמה שלנו בעצם בנויה, אם ניקח את זה ברבה של תלת ממד, אז נניח אם זה הריאות, זה חלל הריאות, כן? הפנימי. אז שאתה לוקח את העדים של המי כסף, הם יטפלו בחלל. אבל הרקמה הזאת זה לא פלסטיק, יש לה את האובי שלה, וגם בתוכה יכולים להצטבר, להתחבא, להתחפר תאים סרטניים או תאים של או, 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 או מיקרובים למיניהם או פטריות או עובשים או לא משנה מה מבפנים, והם גם יכולים להיות מהדופן השנייה, הרי יש את התפנות משני הצדדים. אז איך מי כסף מטפל בזה? אז למי כסף ייקח זמן כדי לעשות את הדיפוזיה, כי זה חומרים קטנטנים, הם חומרים שהם יותר קטנים מגודל התאים, יותר קטנים מגודל החיידק או המיקרוב, זה היתרון שלהם, אז הם נכנסים לתוכו, הם משבשים אותו. אפשר לפתוח את זה ולדבר, אני לא יודע כמה מאזינים שלנו ירצו שניכנס לעומק, אבל אפשר להיכנס לעומק של זה ולהבין איך זה עובד מבחינה ביוכימית. פשוט מדהים, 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 הרבו מסאג'. יש עוד חומר, אולי תתמקד בדמסו, כי אני חושב שיש לו, קודם כל אנחנו, אני נתתי את זה גם לבת שלי, את החומר הזה, אתה נתת לי דוגמית להשתמש בה, ורציתי לבדוק אם באמת זה יכול לעזור לאלקטרובקטר, לדלקות פנימיות בקיבה או כל דבר אחר, וזה גרם להקלה, זה גרם להקלה אפילו משמעותית בתקופה שהיא לקחה את זה. השאלה היא, מה זה הדמסו? בוא תסביר לכולנו, אנחנו רוצים לשמוע, מה זה הדמסו הזה? מאיפה, אם אתה יכול לומר, ועוד משהו שלא ענית עליו, תסלח לי, אני כאילו הקדמתי את המאוחר, אני חוזר חזרה לרגע, לא הסברת מה זה ננוקלואידים אמיתיים, מה זה ההדגשה הזאת, כאילו, יש אנשים שמוכרים מי כסף, יש אנשים שמוכרים מי כסף, אבל זה מי כסף, וזה לא כולל את ההגדרה שאתה משתמש בה, ננו קלואידים אמיתיים, אז מה זה בעצם הדבר הזה? כן, אז קודם כל נאמר לציבור השומעים שההמלצה שלי האישית היא שלכל אחד תהיה האפשרות והלמידה, אפשר להיכנס ליוטיוב וללמוד איך עושים מי כסף בבית. המי כסף הם לא שלי, אין לי בעלות עליהם, זה הקדוש ריבונו של עולם נתן את זה לכולנו כדי שנעזר בזה, וגם אם הייתי רוצה אני לא יכול להגיע לכולם. לכן לכל מי שמגיע הסרטון, תעצרו אותו רגע, תרשמו לכם לחפש ביוטיוב או בכל מקור אינטרנטי אחר, איך אתם יכולים לייצר בפשטות מי כסף, או לא כזו בפשטות, אבל once you have the machine, you have the זה, אתם יכולים לייצר בקלות, מי כסף לשימוש פרטי ואולי אפילו משפחתי בבית. זה אלו נקראים מי כסף שבטעות, או אולי במזיד קוראים להם מי כסף קולואידים. הם לא קולואידים, נדייק once ולתמיד, okay. הם מי כסף מיוננים. מה זאת אומרת מיוננים? כפי שהסברנו קודם, הכסף, מתכת הכסף, עוברת על ידי אלקטרודה, על ידי בז חשמלי, רטט חשמלי, מפרישה מהכסף יונים, חלקי האטום, שבעצם מתבטאים סספנשן בתוך המים, וברגע שהם נמצאים בתוך המים, יש להם כבר יתרונות, כמו שאתה לוקח כפית ושם אותה בפה, אז משהו מהיונים מופרש ומשפיע על חלל הפה, על בקטריות וכאלה. כן. אז אלו מי כסף מיוננים. המי כסף ישנם בגדול, אני אומר ממש בגדול, כי יש תתי מחלקות גם לשלושת הזנים הללו. ישנם שלושה סוגים של מי כסף בגדול.
יש מי כסף מיוננים, מספר אחד, שדיברנו עליהם כרגע, יש מי כסף קולואידים, עוד מעט ניגע בגודל החלקיקים, ויש מי כסף ננו-קולואידים אמיתיים, צריך לדעת מה ההבדל ביניהם, אז ממש בקצרה, המי כסף המיוננים זה מה שרוב היצרנים בעולם מייצרים, בכל מקום, אחותי גרה בקנדה, זה מה שהיא קונה, אח שלי גר במקסיקו, זה מה שקונים בארצות הברית, זה מה שקונים, ב-I-Herb, זה מה שקונים, בסדר? יש כל מיני תתי זנים, אבל זה זה, ובעצם המי כסף מיוננים, יש להם יתרון מדהים, לכן אני מציע לכל אחד לעשות בבית, היתרון המדהים שלהם, זה שמבחינת גודל החלקיקים, היונים, הם כאלו קטטים שהם מיקרו-ננו, מה זאת אומרת? הם אפס, הגודל שלהם הוא 0.1 ננומטר. כדי שנסביר, מטר כולנו יודעים, בסדר מה זה? מה זה ננומטר? מיליארדית המטר. אחד חלקי מיליארד, בסדר? עכשיו, זה 1 ננומטר. מה שיש בסוספנשן של המים, של המים המיוננים, זה 0.1. זה 10 בחזקת מינוס 10. יופי. עכשיו, אז מה היתרון של זה? זה כל כך קטן שהוא בעצם הומוגני במים. הוא והמים זה אחד הם. אחד הם. אז ממילא שמרססים אותו על האור לשימושים חיצוניים, הוא יותר טוב ממה שאני מציע. למה? כי הוא נוגע ועובד. נוגע ועובד, מיד. לכל ענייני האור. האור, סבורי הקסקסים, פסוריאזיס, התבטאות, לא פסוריאזיס ריפוי, אלא התבטאות, הגרד, הדמומיות, הדלקתיות, הקסקוס, כל הדברים האלו, סבוריה וכולי, אקנה, פיצי בגרות, לרסס את הדבר הזה, אפשר לעשות את זה בבית, וכדאי לעשות את זה, מומלץ מאוד. בסדר? עד כאן? אממה, מה החסרון שלו? שהוא לא יציב. יש לו נציאה לאגריגיישן. הוא מצטבר ביחד, ומכיוון שהוא מצטבר ביחד, הוא יכול, בתנאים של הגוף, קודם כל, לא להיות פעיל, כי הוא נפח להיות גדול מדי. כשהוא במים לטעלי, אז הוא לא גדול, הוא קטן מאוד, וזה נהדר. ברגע שהוא צריך להיכנס, לשתות אותו, הוא מגיע לחומצות של הקיבה, קודם כל היעילות שלו יורדת בפלאים, ב-90 ומשהו אחוז. אבל לא רק זה, לא רק זה, בעקבות ההתחברות עם מלחי הקיבה ומיצי הקיבה, יש מצב שזה יהפך להיות לארגיריה, זה מה שמדברים, שבן אדם שותה הרבה מי כסף, יכול להיות אפור או כחול, או דרדס, דרדס כזה. ואגב, זה קשה מאוד, צריך לעשות לייזר כדי להסיר שכבות של האור, ולחכות עוד שנה-שנתיים, ועוד פעם לעשות שכבה כדי להסיר. זה לא מזיק, מי כסף לא עושים מחלה, אבל מכיוון שהם הגיעו לגוף בתנאים מסוימים לא נכונים ולא יציבים, הגוף אומר, אוקיי, אני זורק אתכם לפריפריה, שזה בעצם האור. למלנוציטים, למלנין. טוב, אז זה החלק הראשון. וזה מיוננים, זה מה שיש לרוב רובם של היצרנים. החלק השני הוא גדול, זה מעל 100 ננומטר. אממה, מה הבעיה בזה? אז תגיד זה טוב, כי זה קולואיד, הוא יציב. מה הבעיה בזה? שהוא לא מצליח לחדור את המיקרובים, כי הם יותר קטנים מ-100 ננומטר. אתה מפספס את הביטוי האופטימלי שלו בתוך הגוף. וננו-קולואידים אמיתיים, הם באים בתבניות של רבע מהמאה, הם יותר קטנים, אבל הם מגובים, הם יציבים, ומכיוון שהם יציבים, הם לא נפגעים בחומצת קיבה, הם לא מתערבבים עם חומצות ועם מלחים ועם כל מיני דברים שיש בגוף, ובכל מקום שהם מגיעים, הם מספיק קטנים כדי להיכנס גם לתוך התא, וגם לתוך הווירוס, או החיידק, כי זה כזה קטן. הרי אם תגיד שנניח אוויר, תגיד שהחיידק ביחס לתא הוא קטן, הווירוס ביחס לתא הוא קטן, מצליח לחדור. זה כמו תגיד השמש והירח, בסדר? עכשיו תיקח את המי כסף, זה קטן יותר מקטן. אז נכנס גם לפה וגם לפה, ומערבל ומפריע ומשבש. זה חוסם למיקרואורגניזמים את חלבון אנזים הנשימה שלהם.
אין להם יכולת לייצר את האנרגיה, אז ממילא הם סאפוקייט. נגמרים. טוב, זה, אני מקווה שעניתי. כן, הבנו מה זה ננו קלואידים, אמיתיים. איך אתה קורא לזה אתה? ננו קלואידים אמיתיים. ננו קלואידים, כן, ננו קלואידים אמיתיים. אז בסדר, אז אתה אומר שזה כבר, זה גם יציב, זה גם לא מתערבב עם מיצי הקיבה, וגם קטן וזה גם מספיק לעשות... קטן כדי לחדור פנימה אפילו את, את הווירוס או את החיידק או מה שזה לא יהיה, ולכן יש לזה השפעה, כי זה כל כך קטן, שזה לא כמו מצב הביניים, מה שאתה אומר, איך שקורא לזה. בדיוק. לא מצב הראשוני ולא מצב הביניים. נכון, נכון. בדיוק, לא כמו מצב הביניים. נכון, נכון. יפה. עכשיו, מה זה, בוא נחזור לדמסו. לדמסו. הדמסו זו תערובת, זאת אומרת, היא מבוססת מהרבה חומרים. אני לא פתחתי את זה עד היום. פשוט חיכיתי לזמן הנכון שיהיה אפשר לפתוח את זה. אני עדיין לא מגלה מה הפורמולה, בכל זאת אני שומר משהו לעצמי, אבל אני כן יכול לשתף עם, עם השומעים בחומרים. קודם כל בוא נגיד מה היא, מה זה הדבר הזה? איזה השפעה יש לזה? השפעה, כן, ההשפעה שלה היא... מתנות מהבורא לשעת חירום. ערב הגאולה, זה מתנות, וגם איך שקיבלתי אותם, זה סיפור להקלטה נפרדת אגב, סיפור מרתק. זה כמו הסיפור שלך על איך אתה מגלה את, את, ה, את האבות אבותיך במרוקו, גם הסיפור הזה שסיפרת אז, יש כאילו יש סיפור, יש פה ארומה. שמעת על זה, אני... יש פה ארומה. לא חשבתי ששמעת את זה. לא חשבתי ששמעת את זה. מה שאתה מספר, אני ליד, אני שומע. אז יש ארומה, יש ארומה לסיפור, איך זה התגלגל אליי חודשיים לפני, התעסקתי הרי שנים עם מי כסף וזנחתי את זה, כי זה היה מי כסף ההם, שלא ראיתי בהם ביטויים משמעותיים, ופתאום זה חוזר אליי חודשיים לפני הסיפור של צ'יינה, שכל הסיפור של הקורונה, ופתאום עכשיו שהדברים מתגברים, פתאום הדבר השני, שאני מתעסק איתו שנים, פתאום הוא בא אליי בתצורה שמשפיע כל כך טוב, והוא גם משתלב באופן יוצא מן הכלל עם המי כסף, שדיברתי אליהם, זאת אומרת, הם משלימים, טובים השניים מן האחד, וביחד זה עושה, Oh my God. בינתיים שמענו רק את השם, דמסו. אנחנו לא מבינים הרבה, קודם כל מההשפעה, אני מבין שזה, בוא אני אזכיר לך שיחה אולי שהייתה בינינו, אמרת לי שזה מטפל, שזה יכול לסייע לכל הדלקות הפנימיות. לגמרי, דלקות פנימיות וחיצוניות. וחיצוניות, זאת אומרת גם דלקות פנימיות. זאת אומרת, כן, אוברול. אז אני מבין שהם הפורמולה סודית, אז מה... אז כן, אני אשתף, לא, הפורמולה הסודית, אבל המרכיבים לא, המרכיבים צריך... אפשר לומר. אז בעצם זה, יש חומר נסע שהוא נקרא טרנסדרמלי, זה חומר ידוע, נעשו עליו מעל 100,000 עבודות, מאמרים נכתבו עליו, מעל 100,000, שמתוכם איזה 30,000 רק בפאבמד, שזה בעצם, אתה יודע מה זה פאבמד? זה מקום שבו מפרסמים peer-reviewed, שמחקרים, אתר אמריקאי, מטעם המערכת האמריקאית, הרפואית, זאת אומרת חומר מוכר, ואחד מהיתרונות המובהקים של אותו חומר, שהוא מופק מגזעי עצים, מאוד מעניין. זאת אומרת, כשאנחנו רואים גזע של עץ, מה מבדל אותו מהעלי הדין הזה, או מהפירות או מהפרחים שהם מאוד מאוד עדינים? הגזע עומד על טילו, במיוחד עצי עד כאלו, אתה יודע, אורנים וברושים וזה, אתה יודע, הם חיים הרבה אחרינו, אם לא פגעו בהם. ואתה מנסה להזיז את הגזע, ואתה רואה שאתה לא מצליח, מה יש בו החוזק הזה? מסתבר שזאת המולקולה שנמצאת בפנים. זה המולקולה, פעם היית חושב בתוך הזה, איך אני אגיע לתוך הגזע? אז איך מפיקים את זה? בתהליך של ייצור הנייר, שחותכים את הגזעים לסלייסים, ואחרי זה מאבדים אותם, אז יש חומר לוואי שיוצא, שהוא waste product, הוא waste, הוא פסולת מבחינתם. אבל מכיוון שבתעשייה, כמו בתעשייה, רוצים לעשות כסף מכל השלבים, אז מצאו גם מזה לעשות, בעקבות מחקרים שנעשו לפני 70 שנה או משהו כזה, שגילו שהחומר הזה הוא טרנסדרמלי. טרנסדרמלי, קרי, חדיר אור מצוין. חדיר אור מצוין. אז אפשר להשתמש בזה להחדרה של רקמות.
ואז התחילו לפתח ולהשתמש בזה בכל מיני, במעבדות, אם רוצים למשל לשמר אורגנס, לשמר איברים, להשתלה. אז מה יהיה החומר שישמר את האיבר שהוא לא ייפגם בכלל? בכלל, הוא יהיה מוכן מאז שהוציאו אותו מהאדם, נניח הנפטר, עד שמשתילים אותו באדם אחר. שישמור עליו מפני בקטריות, כי ברגע שיש פגיעה קטנה, אז הרקמה נפגעת ישר 40 חיידקים. אז מה גורם לזה? החומר הזה, הוא מחלחל בתוך האור, בתוך הרקמה, מבלי לפגוע בה. עכשיו, ככל שנעשו יותר מחקרים, אז יש יותר אפליקציות שימוש, גם ברפואה. אם החומר הזה מסונן עד כדי רמה פרמצפטית, עד כדי רמה של משתמשים בה במעבדות, אז יש אפשרות, הוא כל כך טהור, שיש אפשרות לשים בתוכו לדוגמה ויטמינים ומינרלים בן אדם שלא יכול לאכול. ולהספיג לו את זה דרך האור, וזה יגיע לדם ויגיע לכל הגוף. מדהים! עכשיו, בתוך כל התכונות הללו, בגלל שהוא מגן מפני בקטריות, והוא שומר על הרקמה חיה ויציבה, אז הוא גם נוגד דלקת, אז הוא גם נוגד בקטריות. לא כמו המי כסף, לא באותה עוצמה, לא באותה עוצמה, הרבה יותר חלש, אבל יש לו פרופרטיז של הגנה. הוא נמצא, הוא מהטובים, הוא מהחבר הטובים. מה שאני עשיתי, בעצם לקחתי את החומר הזה, זה הכל משמיים, זה מי אני, תאמין לי, ארז הקטן. בכל מקרה, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא, אני רוצה רק שיהיה טוב בעולם, אני מצפה לגאולה מילדות, אני לא סתם נמצא בקרבתך, זה לא סתם. אני מילדות חולם על זה, מילדות יודע שאני במדבר יום אחד. יודע את זה. יודע, אני לא, זה לא, יודע. עזרת השם שנזכה. אז מה התחלתי לומר? אז באה לי ההשראה הזאת של, היי, יש חומרים שאתה עובד איתם והם לא מעטים. אם אתה תעשה איזושהי קומבינציה מיוחדת, על פי הידע שנרכש כאן, עם החומר הזה שהוא כלי נשא, והוא על הדרך אנטי-דלקתי, והוא אנטי-מיקרוביאלי, ותוסיף לו תמי כסף ננו-קולואידים אמיתיים בפנים, אז הוא גם ידע לשאת אותו, כמו ששאלנו, דיברנו קודם, הריאות. מה מכניס את זה לדופן הרקמה? מה עובר את הדופן? מכניס אותו לאין-ביטווין. ושם יעשה גם תאים סרטניים, לא חסר. מה יכול לעשות את זה? הנה החומר הזה. שהוא לא פוגע בשום רקמה, משמר, ועל הדרך אומר למי כסף, בוא תפנדל, תכנס גם לכאן. אז אמרתי רק רגע, אם כבר להיכנס לכאן, בוא נכניס עוד תומכי חיסון, בוא נכניס עוד מנקה לימפה, בוא נכניס עוד... אז הנה רשימת החומרים, אני מקריא לך אותה היום, כעת חיה. שוש קרח, חלמית, ג'ינקו בילובה, בבונג, ג'ינסם קוריאני, סמבוק פירות, טלטן אדום, מור, מסממני, ציח אברהם, טימוס וולגריס, טיליה, אוניה דגאטו, חילבה, זוטה, דבקון, חומעה, נטופית, כערורית, ריישי ושיטקי מקבוצת הפטריות, פטריות כוח, אופרזיה, כוהוש, כוהוש שחור. כל הדברים הללו, במינונים נכונים, החוכמה היא, הפורמולציה זה מינונים, זה לא השמות הגדולים, כי הם ידועים. יחד עם המי כסף, יחד עם הכלי נשא, ואתה נותן את זה לבן אדם, ואני רק מצפה לעדות שלו, אני אומר בעזרת השם, אני אומר לו, טוב, תחזור אליי בעדות, כן? הוא עוד לא השתמש, אבל תחזור אליי בעדות. עכשיו, יש מצבים שבהם אומרים לי, תשמע, אני מנסה, זה לא עובד. יש, אבל זה... אני הייתי אפילו אומר, זה פחות משני אחוז. פחות משני אחוז, כאילו, אני לא יודע לקמת את זה לאחוזים, אבל זה מאוד קרוב לכמעט 100% הצלחה. וגם לאלו, אני אומר, שוואי, הסבלנות. כמה זמן אתה סובל, זה כרוני, זה לא כרוני, האם עשית את זה או שתית נכון, תגדיל מינון, תפחית את זה, תתקן בתזונה, תן פה תמיכה, אל תפיל את הכל. איזה דוגמה יש לך ככה, דוגמה קלאסית שאתה יכול, שקיבלת פידבק ואתה... מהדמסוף, אתה יכול לספר עליה? את האמת, זה נשמע מוזר מה שעכשיו אני הולך להגיד. מרוב שיש מאות כתובות, זה לא משהו שעכשיו אני מדמיין, תיכנסו לקבוצה, תקראו. מרוב שיש מאות כתובות, גם על זה ועל המי כסף, אם תגיד לי עכשיו נקודתית, זה אני מתבלבל לי. אבל זה הצלות חיים. זה מהצלות חיים ועד שיהיו לילדים, אטופיק דרמטיטיס, פסוריאזיס, כאילו מחלות. עכשיו יש איזה מישהי שהתחילה איתי עם קוליטיס,
חמור, שזה לקט מעיים, חריפה, אין לה ריפוי ברפואה, לכל מה שאני אמרתי כרגע אין ריפוי. סרטנים שנעלמו, דברים מטורפים, אבל אני לא רוצה, תשמע, בגלל זה אני מסייג ואני חוזר ומסייג. השיחה בינינו היא שיחה אינפורמטיבית, היא לא שיחה של קום עשה, אין התחייבות לשום דבר, אבל כדאי שאנשים ידעו את זה, ושידעו שהם צריכים את זה, דבר ראשון במעלה, איך אמרה לי לקוחה, ידידה מהפייסבוק, היא אומרת ככה, היא אומרת, ארז, לא יאומן, יש לו משפחה, 7 ילדים, כמובן, היא אומרת, השני חומרים האלו, בגדול, מחליף את כל ארון תרופות. זרוק את הכל, שים את זה, ולא רק מחליף, מחליף לטובה, אין תופעות לוואי, אין. כן, כן, כן. אז למשל, המקרה שקיבלתי היום, שקשרו אליי לשאול, לשאול מה אחרי חיסון שלישי, הבעל אחרי חיסון שלישי, האישה לא התחסנה, טוענת להשאלה, שבעצם המחוסן, בעלה המחוסן, אחרי קיום, אחרי כל מיני, אחרי מגע חיבתי, נקרא לזה ככה, היא פשוט התחילה לפריחה באור וגם בפנים, והיא שואלת מה עושים. אז בוא נאמר, האם זה יכול לעזור? אני לא אומר שזה התרופה, כאילו אנחנו לא מציגים את זה, אני מציג את זה כדבר שיכול לעזור, זה יכול לעזור? בעזרת השם, אם ירצה השם, התשובה היא חד משמעית, כן, מה שאמרתי בתחילת המפגש, שבראש הרשימה של החומרים, המומלצים, וכל אחד מהם כבודו במקומו והוא חשוב, ואפילו חיוני, חלקם חיוניים, כמו הוויטמין D, הוא חיוני, והשילוב של הקוורצטין, עם האגב קוורצטין, זה לאו דווקא מתוסף, אפשר גם לאכול בצל, כן, יש קוורצטין. אז יש שילוב של חומרים ומזונות שיכולים לעזור לאותם חומרים להגיע ולהפסיק שכפול של מנגנונים ויראליים או כאלו מיקרוביאליים, זה בתוך התא. זה נהדר וזה אפילו חיוני, אבל זה ראשון במעלה. השני במעלה שאני שם כי הוא תומך בו זה הדמסו, ואחרי זה ויטמין D, ואחרי זה יש לנו רשימה של ויטמין C ועוד רשימה של דברים. האם ייתכן, זה מה שגם דיברת איתי לפני השיחה, לפני הקלטה, האם ייתכן שאותה אישה תחווה חוויות של הידבקות? האם זאת הידבקות או הידבקות לכאורה? מבחירת לא. היא מעידה שאחרי שבעלה התחסן חיסון שני, מיד אחרי מגע, פשוט מאוד היא התחילה להרגיש שיש לה פריחה באור, פריחה רצינית באור, ואז היא התחילה לטפל, ולטפל ולטפל ולטפל, ובסופו של דבר הצליחה איכשהו אחרי כמה, אומרת, חודש ומשהו של טיפולים באור, להתחיל להחלים מזה, ואז שוב הבעלה יותר מאוחר, התחסן חיסון שלישי, ושוב פעם הכל חזר, והכל מיד אחרי החיסון. כן, כן, אז אנחנו לא יכולים לומר, ממה זה נובע? זאת אומרת, אנחנו כן יכולים לומר שנעשו מחקרים שגילו האם יש השאלה במקרה הזה, האם יש באמת יכולת הדבקה לאותם מוזרקים, בזריקות 1, 2, 3, האם יכולים להדביק את סביבתם, ומה שגילו המחקרים זה שכן בוודאות, ולא רק כן בוודאות, אלא פי מאות. אפילו מדובר על זה מחקר סיני פי אלף. פי אלף. אבל, יכול להיות שיש לזה גם השפעה נפשית. האישה מפחדת, ועצם החיבור הזה יכול לקרום לה לתגובה פיזית, שהנפש היא... אז אני באמת, שניסיתי לבדוק אם יש לי חרדתית או לא, מסתבר שכמובן שזה גם וגם, שזה כנראה שילוב של דברים, אבל זה ממש נותן את אותותיו על האור ועל הפנים, ועל... כן, לגמרי. אז... אז זה גם, אבל מה שחשוב לנו זה לא לדעת מה המקור, כי אנחנו לא עושים הרי בדיקת מעבדה. מה שאנחנו כן הולכים לעשות זה, אוקיי, איך אפשר לעזור לך? או לחרדה? איך אפשר לעזור? אגב, הדמסו משפיע על מערכת... אני רק מספר את הטענה, מה הייתה הטענה? הטענה שלה, וכך היא מזהה את הדברים, היא אומרת שזה מיד אחרי. זה לא, אפילו, לא עם הרבה השתהות. ואז היא שואלת אותי לגבי העתיד, מה לעשות? האם ללכת... כן, ללכת למקווה, לא ללכת... תבין, אז כאילו... כן, כן, לא פשוט, לא פשוט. נכון.
מצב לא פשוט, אבל מה שכן, מה שכן בהקדם היא, וכל שכן בעלה, עלמי כסף דחוף. דחוף. כסף, נכון. דחוף, דחוף. כי עמי כסף מה נמצא? שהבקטריות לא יכולות להבדיל מאנטיביוטיקה או מכל תרופה שבני אדם ממציאים, לא יכולה לפתח עמידות. כי זה מתקיף אותו מכל כך הרבה כיוונים, שהוא עד שהוא יתמודד רק עם זה, הוא כבר מותקף מכאן. כן. אז ממילא, עמי כסף האלו זה חובה לכל בן אדם, זה לא מאפשר למוטציות להתאבות. מצוין. אנחנו, כמו שדי הבנו את הנושא, אבל אם יש לך, רוצה להוסיף עוד משהו כשר הדמסטר? כן, הייתי רוצה אולי להקריא, לשתף מסך עם החברים הצופים, דווקא על הדמסו, כדי שיקבלו את התמונה, ואולי גם אתה כדאי שתקבל את התמונה היותר רחבה לתקציר תועלות. תקציר תועלות. אחרי זה, אם רוצים לראות עדויות, יש בקבוצת אנטיווירוס, יכולים לראות הרבה. אז ברשותך נשתף את זה. בבקשה. אם יש לך כמובן עוד שאלות או דברים בהקשר, אז בשמחה רבה. תקציר תועלות בריאותיות בשימוש בדמסו. אני אומר את זה מכיוון שאנחנו לא רוצים לפספס מהתועלות המדהימות הללו, שיכולות להיות חשובות לכל אחד מאיתנו. כותל חיידקים כללי ומקיף יעיל נגד בקטריות, פטריות, מיקרופלזמות כאלו, שהם קטנטנים והם יושבים, הרי הדם שלנו מורכב מפלזמה, מתסיות וממערכת חיסון, שזה אחוז אחד. הפלזמה אגב זה המרכיב הנוזל שבדם, ויש את המרכיב של תאי דם האדומים. המרכיב של הפלזמה הוא 55% מהדם, שזה המון, בסדר? וגם שם יש את המיקרובים, וזה יודע להתמודד איתו. משפר את המערכת החיסונית ומנמיך את ההשפעות האלרגניות. שני החומרים האלו אגב הם איפואלרגנים, אנטי-אלרגנים. חומר אנטי-דלקתי מאוד חזק עם יכולות נוגדות חמצון יוצאות מגדר הרגיל. עוד פעם, אפשר לדבר על זה המון, אבל מכיוון שמדברים על הגלוטטיון, וכמה אגב הוא הגלוטטיון מיוצר בכבד, וקשה מאוד לקבל אותו כתוסף. הגוף לא מאפשר את הקבלה שלו, זה צריך לקחת חומרי גלם שמייצרים אותו בגוף, אם הגיל הוא פוחת, אם הסטרס הוא פוחת, אם המחלות הוא פוחת, אותו גלוטטיון, גלוטטיון פרוקסידז. והחומר הזה, הדמסו, מה הוא עושה? הוא הולך ומייצר אותו בכבד. כאילו ב-80% עושה אותו תוך פרק זמן קצר, זה דבר מפלא. מדברים על הגרפן אוקסייד ושזה מנטרל. אז הנה יש לנו פה חומר, וואו. מהלחש כאב עוצמתי, כאשר הוא נמרח על שרירים או מפרקים, כמובן על גידים ועל כל מקום שיהיה, על העצמות, גם זה יודע להשפיע, אבל בכל מקומות שיש בהם פחות נוזלים בגוף, כמו גידים ועצמות, אז תהליך הריפוי לוקח יותר זמן. משפר את זרימת הדם על ידי הורדה של ייצור קרישי דם וקרישיות יתר, אפרופו, הרב עשור, זה ממש מדבר אלינו. נכון. זה אחד מהגורמים שמשפרים על ה... על הקריסת מערכות. אחד מהגורמים... הגלוטטיון מדבר לנו ישירות, כי הוא בעצם... הגלוטטיון, זה שזה מייצר בכבד, גורם בכבד לייצר גלוטטיון, זה חשוב מאוד, כי בסופו של דבר הגלוטטיון מנטרל את הגרפין אוקסייד, מטפל בגרפין אוקסייד, במגנטיות... בין היתר, הוא לא נותן לאיברים בגוף ליפול. אם הוא נמצא ברמתו האופטימלית, למשל, למה ילדים, אחד מהטיעונים היציבים, למה ילדים פחות חולים, ואם הם חולים אז הם משתקמים מהר לעומת מבוגרים? כי למבוגרים יש ייצור מופחת של גלוטטיון, והרבה יותר בעיות נפשיות. תגיד לי גם, בצל ושום, יש בזה גם כן גלוטטיון, נכון? בכמות מזרית. הכמות העיקרית, אגב, למה יש כמות מזרית? בגלל שכל חומר שנושא בתוכו את רכיב הגופרית, הגופרית היא מרכיב עיקרי בייצור הגלוטטיון. בסדר? טוב, אגב, זה גם שום ובצל, מהחומרים היותר והכי טובים שיש במזון כנגד תאים סרטניים. מאותה סיבה. עכשיו, גלוטטיון כשלעצמו אפשר להשיג בנפרד, אפשר לרכוש את זה? אפשר לרכוש את זה כתוסף, אבל הוא לא יציב כשהוא עובר את המחסום קיבה, כמו שאמרנו על המי כסף, אז עושים אותו עכשיו, reduced. זאת אומרת,
הוא עובר איזשהו תהליך של הפחתה, מה שנקרא, כדי שהוא יוכל להתמודד עם, עם הקיבה. אבל היצור, כן, אבל ייצור, עם חומציות הקיבה, אבל ייצור הטוב ביותר זה הייצור של הגוף את עצמו, שזה נובע מי, יש לי מצגת שלמה על זה, מפעילות ספורטיבית. בקיצור, נחזור להיות ילדים במאפיינים שלנו, נצחק, נעשה פעילות, נוכל נכון, נשתמש בגופרית ומזונות טריים, זה מערכת עולה. טוב, אז אמרנו שזה בעצם משפר זרימת דם. אגב, המולקולה של הדמסו, של בתוך הדמסו של הדימטיל סולפוקסיד, סולפוקסיד, מה זה אוקסיד? חמצן. נכון? ומה זה סולפור? זה סולפור, זה גופרית. אז יש גופרית וחמצן. ברגע שהמולקולה הזאת מתפרקת בדם, הגוף מקבל יותר חמצן ויותר את החומר שמשנה את החמצן. זה בדיוק מה שצריך לפתור את הבעיה של האימך שמה וזכרם. של רצון, פשוט זה פותח, פנו דרך, פנו ביקורים, ממש ככה. ואגב, זה הסיבה, זה הרבה יותר טוב מאשר לדחוס חמצן בנשימה, כי זה יכול לפוצץ את הריאות. אם הרקמה, אם הרקמה חסומה, אז אתה נותן חמצן, אתה יכול לפוצץ שם משהו. אתה צריך לפתוח את המערכת, ואז אתה צריך פחות חמצן. זה לא נספג בדם, זה מה זה משנה? לא נספג. ממוסס קרישי דם, כי אמרנו שהוא טרנסדרמלי, הוא מפרק. ממוסס קרישי דם חדשים. אני מציע אותו לכל מי שקיבל זריקת mRNA ולמסתכני הדבקה, אפרופו מה שדיברנו, גם אם הם לא הוזרקו. מרחיב כלי דם, הוא משפר את תפקוד הלב לזרימת דם טובה. משנה המולקולות דרך מעטפות תאים, זאת אומרת, הוא נכנס בתוך התא, בתוך הרקמה עצמה, בצורה יעילה, וכל זאת, מבלי לפגוע ברקמות דרכן עובר, לכן הוא טוב גם בשימור איברים, כפי שדיברנו. לכן הוא מעולה להספגת חומרי הזנה ולהפרשת חומרי פסולת. הרב השארו מדבר על זה שעל פי הרפואה, הגישה של ההיגיינה הטבעית, כמה זה מאוד חשוב, שבעצם עיקר החולי זה בהצטברות של פסולת בגוף. הגוף כל הזמן מייצר, לוקח חומרים ומייצר פסולת. אבל אם זה, הפסולת הזאת נתקעת, ופה החומר הזה יודע לא רק להכניס, אלא anyways, פתחתי, אז זה כבר דו סיטרי, אז הוא גם מייצר, מוציא את הפסולת החוצה. אגב, הוא גם משתן. אני לא יודע אם כתבתי את זה פה, אבל הוא משתן, נהדר. זאת אומרת שאם יש פגיעה בכליות, הוא עוזר לשתן את הנוזלים, ועד המצטברות, אין מיימת, בתוך אין הקרסה של המערכת. תראי כמה דברים. אם יש נפיחות, אתה מורח את זה על הנפיחות, הנפיחות יורדת. לא יאומן. למה? בגלל שהוא יודע לספוח נוזלים ולעשות איתם עבודה. אחד החומרים היעילים היותר בודדים שעוברים דרך מחסום דם מוח. הוא עובר, יש מחסום דם מוח, שאם אתה שותה קולה, היא לא תגיע למוח, תפוק את המערכת, לא שווה לשתות. אז הקולה לא תיכנס, אבל זה נכנס, וכשזה נכנס, זה מחדש את כל הרקמות ואת הנוירונים. אח שלי, נתתי לו קצת, הלכנו לים, את אושר אתה מכיר. כן. אז הלכנו לים איזה יום אחד, עשינו קייקים, והבאתי לו טיפה, מעלתי לו את זה בהרבה מים, זה... הבאתי לו טיפה, והוא לא רגיל לתזונה הטובה, וזה... הוא לוקח את זה, הוא אומר, ארז, אני קודם כל אני מרגיש רגוע, זה מפחיד אותי, מה זה הרגוע? אז אני לא, יותר מדי רגוע לי. שבועיים שלושה אחרי זה. אחרי זה הוא אומר לי, תשמע, גם האישון, כבר אין לי חשק לאישון, כבר אין לי חשק למתוקים, כבר אין לי, זה מסדר הרבה דברים. קשה לי לישון בלילה, לא בגלל שאני חולה, אלא בגלל שאני מרגיש שיש בי מלא מרץ. איזה יופי, נתתי לו קצת. טוב. משפר מצב של רקמות חיבור, מרקח קולגן ומעודד ריפוי פצעים. משתן חזק ונמצא יעיל, גם בדלקות במערכת מערכת השתן. בשילוב ימי כסף ותמצית קרנברי זה נהדר. רשימת המחלות שהושפעו לטובה מהשימוש בדמסו היא מרשימה וכוללת מחלות שבדרך כלל לא מגיבות לתרופות אחרות, והדבר היותר יפה זה שברוב המקרים, העדויות שאני מקבל וגם מעצמי, זה ברמה שהיא קרובה למיידי. זאת אומרת, לפעמים זה עניין של דקות, עשרות דקות, שעות, ימים, ואולי במצבים מאוד מאוד קשים, אולי כמה שבועות, אבל לא יותר מזה. רואים הצלחות מדהימות. נזקים לעמוד השדרה או המוח, תסמונת דאון, סכיזופרניה, ALS, זה בעצם על מערכות של שיתוק מערכות, שיתוק מערכת עצבים, מערכת דברים נפלאים, וכל זה על פי עדויות מחקרים, זה לא מה שאני ממציא. והרשימה ארוכה ומכובדת. הוא יכול למוסס קרישי דם ולמנוע נזק מיידי לאחר שבץ.
הוא מונע את השבץ הבא, בדרך כלל אחרי שבץ מוחי או שבץ לבבי, יש סטרוק נוסף שיכול לגמור את הבן אדם. יכול לגמור את הבן אדם, בגלל אותו קריש, אבל הוא גורם לזרימה, לפתיחה, לחמצן, למיסוס של הקרישי דם, ואז אין יותר את הדבר הזה. משפר מחלות אור כמו פסוריאזיס, סקלרודרמה, הוא גם יעיל במחלות אוטואימיוניות. אגב, השילוב של מי כסף למחלות אוטואימיוניות זה גם דבר מופלא ביותר. הנה, כתבתי על זה כאן. שיגרון, אולקוס, וגם במצבים דלקתיים מגוונים. כל דלקת, כל מחלה קשור בדלקת. וכל דלקת, אדמסו עליה. מה זה אומר? גם לבעיות עיניים, בעיות עיניים מטופלות בהצלחה, לרבות ניוון מקולרי. רטיניטיס פיגמנטוזה, זה מחלת עיניים שגורמת להצטמצמות הראייה עד כדי עיוורון. עכשיו יש איזה מישהי שמנסה את החומר הזה, והיא עיוורת, היא עיוורת בתהליך שהצטמצם לה. גלאוקומה, קטרקט. לפעמים רק בשימוש בפה, לא צריך למרוח וכאלו, אבל לפעמים צריך עוד כמה דברים. כן? טוב, אפשר ככה לקרוא ולקרוא, לא נלאה. יש לרב אולי עוד איזה שאלות או עניינים שרוצה להציף? פחות או יותר הבנו, אני חושב שזה די מובן. ניקח את הדברים. אני קודם כל מודה לך, כי בסופו של דבר יש פה, אנחנו נמצאים בדור חסר אונים שלא יודעים להתמודד עם הרבה דברים, ואני חושב שהרפואה הקונבנציונלית גם כן מגיעה ל... היא רפואה סנדלרית שאנחנו רואים בה הרבה הרבה חורים והרבה חוסר פתרון להרבה דברים. מחפשים, אנשים מתחילים לחפש ולשוטט ולחפש פתרונות במחוזות אחרים. רפואה סנדלרית חכמה. כן, אוקיי. אבל בכל אופן, רפואה סנדלרית חכמה, שהרבה פעמים מגיע לדד אנד ולחוסר פתרונות, ויותר מזה, בתקופה שלנו גם לחוסר אמון. חוסר האמון מתגלה לאחרונה, אתה יודע, מבחינתי חוסר האמון שם הוא כבר עשרות שנים, רק שלאחרונה הוא יותר ויותר מוצף. מי כמוך יודע, כמי שחוקר עניינים לעומקם, יודע שזה לא התחיל אתמול. נכון, זה לא התחיל אתמול, זה התחיל עוד אי שם משפחת רוקפלר ותחילת ההיסטוריה שלהם, איך לבטל את בתי החולים האלטרנטיביים. אבל לא ניגע בזה כרגע. על כל פנים, אני חושב שבאמת, באמת התרומה שאתה נותן כאן היא תרומה גדולה מאוד, והלוואי שאנשים יפקחו את העיניים ויפקחו את האוזניים לשמוע ולראות, כן? שלא ייווצר מצב של עיניים להם ולא יראו, אוזניים להם ולא ישמעו, שישמעו ובאמת נצלו את ההזדמנות לראות על הרכבת ולהתרפא. ממש. אז קודם כל אני מודה לך על האינפורמציה. אני מודה לך מאוד, הרב עשור, אני בסך הכל מכיר אותך לא באופן צמוד, אבל שמוע שמעתי עליך ושמעתי הרצאותיך כבר מלפני עשרות שנים, ועל כל פעולך, אז כל מי שצופה בסרטון הזה ולא מכיר את הרב עשור, אני חושב שכדאי, זה לא עניין של האדם עצמו כאדם, אלא המסרים שהוא מעביר והאישיות של האדם הזה, שאפשר לראות אותה גם מעצם הדיבור שלך וההתנהלות שלך, האכפתיות שלך. יש לרב ספרים, יש לרב הרצאות שאפשר פשוט להיכנס, לצפות בהם וללמוד, להתקרב יותר אל האמת דרכם. אני מאוד מעריך אותך, הרב, אתה יודע את זה. אני מאוד מאוד מעריך אותך. תודה רבה. אני חושב ש... על אחד מתחומו, כמובן. אחרי 120 שלך, גם אל תשכח אותי שם בבית דין שנגיע. אל תשכח, תזרוק איזה עצם, מה שנקרא. וכן ההפך, עם כל מה שאתה עושה. נזכה כולנו להיגאל בשמחה. ואיך אומרים, מאחורי כל גבר כמוך, כנראה עומדת אישה שמנהלת את הבית, ואותך כמו שצריך, אז... אוהו, אתה לא יודע כמה אתה צודק. אני יודע מאשתי. יפה, יפה. תודה רבה לך. תודה רבה לך. שיהיה בשורות טובות. בשורות טובות.